זה היה כאילו, הייתי בטוח, זהו, אני לא יוצא משם. עכשיו כאילו, אני עושה את הדברים האחרונים בחיים שלי. אמרנו כבר שמע ישראל של כאילו, זהו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, כאילו, זהו, אנחנו עולים למעלה. נסענו עם 8 ילדינו, 8 מתוך 10, למחנה זיקים, לשמחת תורה. לשמח את החיילים, להיות איתם, לחזק אותם. אמרתי לעצמי, אין סיכוי שאני נוסע עם המשפחה לזיקים, שזה רחוק גם, ואני לא אוהב, בכללי כל כך לא אהבתי להיות בבסיסים. לי היה בראש בכלל מתוכנן, אני אצל חברה בחג, לא רוצה להגיע כאילו, אין לי כוח. הלכתי לישון בבוקר, קמתי, ההורים שלי אמרו, אתה בא. כבר מהש"ג קיבלו אותנו בחום לא רגיל. רואים את הים, רואים את הזה, מתרגשים, יואו, איך כאילו גבול עזה, זה מטורף, זה לא מכירים את זה. וכשהגענו לא כל כך ידענו אם יהיה לנו מניינים, לא היה הקפות, לא הרגישו כל כך שמחת תורה. בתחילת השבת כזה, שאלתי כזה, מה עושים אם יש צבע אדום? סתם, בא לי משום מקום. כולם התחילו לצחוק לי בפנים, אמרו לי, זה לא מגיע לי פה כאילו. בגלל שזה ככה קרוב מעזה, אין את זה פה. דיברתי איתם על זה סתם שהם בטח מבואסים, על זה שהם נשארו שם ומה הם עושים, למה הם שם ולא בבית. חוץ מזה גם התחלתי לספר סיפורים ששמעתי מהרב חיים סבתו בחול המועד, שמעתי ממנו על מלחמת יום כיפור. דיברנו על הרעות, על זה שאנחנו נלחמים ונמות אחד בשביל השני. מתוך זה נפרדנו לשינה, מתוך זה נפרדנו ללילה טוב, התעוררנו למלחמת יום כיפור. קמנו בבוקר ב-6:50. ואמא העירה אותנו, שמעתי אותה אומרת כזה, עומרי צבע אדום. מה זה צבע אדום? אין אזעקות, אין כלום, כאילו יש רק בומים. אתה קם מבומים. אוקיי, יש פה צבע אדום, זה אמיתי, אני הייתי בטוחה שזה בחלום שלי. משום מה היה שמועות שאיפה שישנו ממוגן, ממש לא. אמרנו כזה, אבא, אולי כדאי שתבדוק, בטוח, תפעיל את הטלפון, תבדוק. אבא הוציא את הפלאפון והתקשר לרב של הבסיס, שזה כבר היה הדבר הראשון שהוא היה מאוד מאוד חריג. אומרים לו, לא, זה מקום ממש לא מוגן. באותו זמן אני מרגיש כאילו פחד, אבל פחד טבעי יותר, כאילו שאני יודע שזה הגיוני שיש טילים, ואני עוד לא כאילו, עדיין מבין את הסיטואציה היחסית. פתאום מגיע לנו חייל אומר לנו, בואו למיגונית, תוך כדי ממשיך הצבע האדום, אנחנו רצים. החיילים נכנסו למיגונית וגם אנחנו, הם בסך הכל הגיעו עם פיג'מות ונשק. גם אנחנו, רק עם הבגדים של הורינו, זה מה שהיה לנו שם. הגענו למיגונית, באמת היה הרבה אי ודאות, הרבה רעש ובלגן. ואז שמעו שיש פצועה כאילו בראש. אמרנו לי, אמא, לכי לטפל בה, אמא, את יודעת לטפל בה. מצד אחד שמחתי שהיא הולכת לטפל בפצועים, מצד אחד כל הזמן פחדתי שיקרה לה דברים. אני לא כל כך פחדתי עליה, כי לא ידעתי שיש גם מחבלים בחוץ, והאמנתי שהטילים מדלגים עלינו, כי אנחנו מאוד קרובים. אמא נכנסה להגן אליה, נכנס מחבל שאמא שלי חשבה שזה אפילו עוד עזרה כאילו, כי הוא היה ממש עם מדים של צה"ל ועם הכל. אמא שלה הייתה בטוחה, יש מישהו בא לעזור לה. בגלל שזה מחבל, הוא מתחיל לירות בה. ואז הוא ירה בה מטווח אפס. עבור כמה דקות אני שומע מהחיילים, אשתך פצועת ירי, היא קוראת לך לעזור לה. רצתי, לא יודעת, למפקדים, למי שהיה שם, כי מבחינתי כל מי שהוא לא אנחנו יודע, וממש פניתי אליהם ואמרתי להם, מתי מגיע פינוי? אני רוצה שיפנו את אמא שלי, שמישהו יראה אותה, כאילו, כמה היא יכולה לדאוג לעצמה. קרתה סיטואציה שכל מפקד שיצא, המפקדים האלה שפעלו, לא חזר. התחיל להגיע אלינו פצועים, בהתחלה הגיעה פצועה ראשונה. לאט לאט מפצועים וזה, הבנו שהעסק הוא רציני ממש. שמעו יריות שהבינו שזה עלינו. אני הייתי עם עדיה, התינוקת, שכל הזמן היא הייתה עליי, ואז היה צריך כאילו להרגיע אותה מאוד ושלא תבכה, כי מתישהו אמרו, עכשיו כולם בשקט, כי המחבלים שלא ישמעו. תוך כדי אנחנו מנסים לאשר את החיילים, ירים, תקום, תישאר איתנו, אנחנו אוהבים אותך, קוראים להם בקולות עידוד כזה. חיילים התחילו לשאול אותנו, מה אומרים, כאילו... אמרתי לחיילים שם כאילו איזה תפילה, את התפילה של אתה יודע, מקום סכנה. אתה שומע חיילים צמאים, כאילו כזה, מה עושים וזה, ואתה אומר איתם שמע ישראל וקצת פרקי תהילים, וכאילו תוך כדי אתה הופך להיות זה שכביכול החזק בסיטואציה ועם הקור רוח. ואז אבא רצה לקרוא לנו לדבר איתו ועם אמא. שיבואו לראות את אמא שלהם שהיא חיה. ממש באמת שאבא קרא לנו כזה לראות שאמא בסדר והכל טוב, זה באמת היה תחושה של כאילו זהו, זה נגמר וכאילו פעם אחרונה. כן. קשה.
היינו בטוחים שזה פרידה מאמא, כאילו, שזהו. אתה לא יודע אם יגיע פינוי, מתי יגיע פינוי, היינו שם בערך 4.5 שעות. באמת באיזשהו שלב הגיע המח"ט של הגזרה מהבית, עשה שם קצת סדר. אנשים כאילו הגיעו, אתה כבר רואה עליהם כאילו סמכות וזה שהם יודעים לנהל את השטח. כי שוב, קודם נלחמנו, לא נעים להגיד למצלמה, עם בוקסרים ונשק. כלום. כשהפינוי הגיע זה היה ממש ממש הקלה. כשהגיע הפינוי כבר אמרתי, אנחנו נצא מזה. תחושה באמת אדירה של סוף כזה, של האירוע הקשוח הזה, אבל זה לא היה סוף. פינו את אמא שלי ואת אבא שלי, הלך איתה. הייתי צריך לקבל החלטה מיידית במאית שנייה. האם אני נשאר עם אשתי, או האם אני נשאר עם הילדים מאחורה. ההחלטה שלי בסוף לנסוע עם אשתי, מה זה בסוף? בסוף כעבור שנייה. לנסוע עם אשתי בגלל שבאמת החזקתי לה פצעים מדממים, שבלי ההחזקה שלי הייתה בסכנת חיים. הרגשנו מצד אחד שכאילו יופי, ברוך השם, אמא הייתה הרבה זמן עם דם פתוח. וגם צד כזה שזהו, אין את האבא שכאילו איתך ואנחנו רק האחים פה, ואנחנו עדיין בשטח אש של כאילו, הרגשנו עדיין כאילו במלחמה. אחרי כל ההפצצות שהיה כמה זמן, איזה שעתיים, הוציאו אותנו באיזה 5 מאבטחים. חילצו אותנו בית חולים ברזילי ששם אמא הייתה, וגם בדרך אתה מבין את הסיטואציה יותר, כי אתה רואה רכבים מפוצצים, אש, גופות של מחבלים או דברים כאלה, כאילו. אני יכולה להגיד מהנקודת מבט שלי, שאני ידעתי שנצא מזה. אני חושב שהקדוש ברוך הוא שם אותנו שם, לעשות את השליחות שלנו שם. חתמנו על איזשהו כאילו מסמך שכאילו ברור שכולם יוצאים משם ושיהיה בסדר. אנחנו לא בוחרים את המשימות שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בהן. חיזקנו והתחזקנו. וזה נס, הכל נס שאנחנו חיים כולם, בריאים.